דבר ראשון, שלום. אנחנו בדקנו את התכנים שצריך להעביר וראינו שצריך מאוד מאוד לדחוס אותם. אז במקום הצגה עצמית אני אגיד את איך שאני אוהב להציג את עצמי, בדרך כלל אוהבים להקשיב למומחה, אז אני אנטי מומחה. אוהב להגיד שאני לא מבין כלום בעניין, לכן פרק זמן יהיה פה, הוא לא יהיה חד כיווני, אני מעביר לכם אינפורמציה, ננסה להבין ביחד איך אנחנו מוצאים כלים ואסטרטגיות ללמד בווידאו, לימוד סינכרוני, יש להגיד, ואולי לפני שאני מתחיל לשווק את המרכולת שלי, אולי מישהו ממכם רוצה להגיד איזה אתגרים יש למי שבא לימד בכיתה רגילה, עובר ללימוד בווידאו, איזה אתגרים יש לו? כן, לא, לא כולם בבת אחת, אפשר למי שרעיון? נועה אמרה, מסכים שחורים. מסכים שחורים של הורים את התלמידים. מה עוד? טוב, אז כנראה שזה מאוד פשוט. לא, לא כמו שחששתי. אני אוהב, אני מהצד שלי, האתגר שאני מזהה בתור טכנו-פדגוג, אצלנו במוסד, הוא הנושא הזה, הטכנופוביה, והנושא שמה יקרה אם דברים לא יצליחו לי בשיעור. תחשבו שמרצה מאוד מאוד תלוי בביטחון העצמי שלו, שהוא יעביר את השיעור שהכל יהיה טוב, הוא בא לשיעור, יודע כן יעבוד, לא לעבוד. לפעמים דברים תוך כדי השיעור לא הולכים, מאוד בעייתי. אני גם הצעתי, אני לא הולך להתעסק פה בטכנופוביה, למרות שבאופן אישי אני טכנופוב חובב, אבל הצעתי לאישי שבאמת זה, אם מדברים על טכנופדגוגיה, זה באמת צריך להיות תת נושא ונושא חשוב. אוקיי. אז מה יהיה לנו? נחזור לפה. מה יהיה לנו היום? נדבר למעשה על ארבעה נושאים בשאיפה. ואלה הם, הווידאו כחומר עזר, מה שנקרא, כמו שראינו, או ששמים סרט בתוך שיעור, או ששולחים לסרט ביוטיוב, כן? קצת ניגע בנושא של וידאו סינכרוני מול אסינכרוני. הנושא המרכזי שבו התכנסנו לו זה לימוד חי בוידאו, ואם יהיה זמן וכוח נדבר ממש בקצרה על שימוש בפלטפורמת וידאו ללימוד וידאו, אפרופו טכנולוגיה. בסדר, אז בוא, בכל נושא... כן? רק תשים לב שיש לך עולות כל מיני תשובות בצ'אטים, בצ'אט שלנו. וגם בעבר עשינו עוד יום על וידאו, אז תמיד ששואלים שאלה, אז תמיד יש בזום את החמש שניות של השקט עד שעונים. אז זה גם משהו שתמיד איכשהו יוצר איזה דילי כזה בין המנחה למשתתפים. אוקיי, הנה, שמתי לי פה את הצ'אט בסד. אני יהיה מקווה שאני אשים לב אליו. אוקיי, מה שאנחנו נעשה, ניכנס לכל נושא כזה, ונראה, ננסה מכל נושא לצמוח הלאה. אז בואו נתחיל עם הווידאו כחומר עזר. כן. אז דבר ראשון, אני משווה את זה לחומר עזר שלפני זה השתמשנו בו, הכתב. הדבר ראשון, לווידאו יש יתרון על הכתב, כי הווידאו הוא, הדיבור הוא קליטה יותר ראשונית, בטח דיבור מפנים, אנחנו רגילים לצרוך דיבור כבר מגיל שנתיים, לעומת זאת הכתב מגיע הרבה יותר מאוחר, אם לא די בכך, אז הרבה פעמים הכתב הוא רפרנס למילה מושמעת, לכן בהקשר הזה לווידאו יש יתרון על הכתב. בוא נמשיך קצת הלאה. היתרון הגדול של הכתב על הווידאו, שהוא
אסינכרוני, זאת אומרת, הכתב תמיד נמצא, אתה יכול לרוץ, לחפש בפנים, אתה יכול לקרוא קטע עוד ועוד ועוד, ומה שנותן לנו random access למידע, זה דבר שהוא בכלל משנה את כל היחס שלנו למידע, כי בווידאו שהוא מידע אנלוגי, אנחנו, המידע תמיד קיים בתוך רצף, אנחנו לא יכולים למשוך אותו מכל מקום, אבל אם אתה, כמו במבחן פסיכומטרי, רץ למידע, מתחיל מהמילה שמעניינת אותך, ומשם אתה לומד את המידע, אז הדרך שאתה מבין את הדברים היא אחרת לגמרי, זה מידע אסינכרוני, מידע עם רנדום אקסס, נותן לך המון אפשרויות למידע, בווידאו זה יותר מוגבל, אבל בווידאו יש לנו את הנושא של האינטונציה, תנועות גוף, וכל אלה שמנקדות לנו את ה... את הנושא, בואו נמשיך הלאה. אפרופו, בטקסט אפשר להוסיף הערות, לסמן, שזה יתרון, ואם אנחנו מדברים על מידע שיש לו random access, יש את הנושא של ההיפרלינק, שההיפרלינק הוא גם יכול להוסיף כל מיני דברים שלא יהיו במקור, אבל הוא גם יכול ליצור איזה עכביש, כמו מי שלמשל קורא מידע בוויקיפדיה, מתחיל בערך אחד, לוחץ על קישור, עובר לערך שני, והסקרנות מובילה אותנו בעוד, שפה בווידאו אין לנו את זה, יש לנו דברים אחרים שעוזרים לקבע מידע, וזה שיש כמה גורמים שמגיעים אלינו בבת אחת, תמונה, שמע, גרפיקה, אנחנו צריכים לסנטז את זה, וזה עוזר לזיכרון הזה, קצת... טיפה אחד מול השני, מה שאנחנו עושים עכשיו ונעשה את זה בכל הדברים, נראה מה אנחנו יכולים לקחת מהכתב לטובת הוידאו. אז נעבור לתמונה הבאה, סליחה, רצתי מהר מדי, הנה, זאת התמונה, מה אנחנו יכולים להבין מהכתב הזה, מישהו יש לו רעיון, אפשר גם בקול ואפשר גם בצ'אט. אף אחד, בסדר. בכל אופן, שאנחנו מוצאים... רגע, שוב, רק יש המון התייחסויות גם בצ'אט לכל הדברים שאתה אומר, וגם אנחנו שנייה ניתן לאנשים גם זמן קצת להגיב. אני רץ מהר, כי אני מנסה להגיע ל... לא, לא, אתה סבבה לגמרי, אנחנו... אני ארוץ, בקיצור, אם מישהו ירצה לעצור אותי... בואו תחזור על השאלה ששאלת. השאלה היא, יש לנו פה טקסט, מה אנחנו יכולים ללמוד מהטקסט שמוצג פה על איך שטקסט מאורגן? איך שאנחנו בדרך כלל מציגים טקסט, אז פה למעשה יש לנו דוגמה איך לא מציגים טקסט, אנחנו נציג טקסט כזה בכיתה, אף אחד לא יבין מה אנחנו רואים, אני סימנתי לי רק את השורה האחרונה, כי באמת אין לי כוח לקרוא את הכל, זה טקסט שכתוב במקשה אחת, אי אפשר לדעת איפה רעיון מתחיל, איפה הוא נגמר, ככה אנחנו לא מציגים טקסט. אני רואה שיש אנשים שכתבו פה שיש אפשרות לחפש בווידאו, זה נכון, אם נגיע לנושא של פלטפורמות למידה, אז יש דברים כאלה, אבל כרגע אנחנו עדיין לא שם. אז שימו לב, אותו הטקסט שהיה כתוב מקודם, עכשיו כתבתי אותו בדרך אחרת, רואים שזה הרבה יותר קל לקליטה, יש כל מיני קונבנציות, יש כותרות, דברים יותר בולטים, פחות בולטים, בולטים, אינדקס ועוד כל מיני קונבנציות שכאלה, זה מקל לנו גם על הקריאה, אבל זה גם עוזר לנו לארגן את החומר בזיכרון, עוזר לארגן את החומר בזיכרון, עוזר גם לשליפה, אני רוצה להזמין פה עכשיו איזשהו, סליחה, עוד דבר חשוב זה הנושא של התזמון, כמה מידע מופיע בבת אחת, אז זה גם דבר חשוב בנושא של טקסט, עכשיו אני אזמין את איזשהו מומחה שיסביר את זה במילים קצת יותר טובות משלי, בוא נשמע. ברק, אנחנו לא שומעים את האודיו, אתה שיתפת בלי אודיו. לא שומעים. לא שומעים. בוא נראה.
אם לא שומעים, אז זה בגלל זה. יופי, אז בואו נקווה שעכשיו נשמע. הנה עוד פעם. בואו נשמע. John Walcott of Time Magazine obtained accounts of President Trump's approach to intelligence issues. In his report, John Walcott said, senior intelligence briefers are breaking 2 years of silence. The officials, who include analysts who prepare Trump's briefs and the briefers themselves, describe futile attempts to keep his attention by using visual aids, confining some briefing points to two or three sentences, and repeating his name and title as frequently as possible. Okay. John Walcott, yeah. Time Magazine. אז הרעיון הוא שהטווח התשומת לב הולך ומתקצר, וכדי להצליח להעביר מידע, אנחנו צריכים להשתמש באותם מאפיינים שאותו מומחה יראה לנו, להפחית מידע, לשים את זה בבולטים, לשים גרפיקה, לקרוא בשם של אנשים, וכך הלאה. אז המוסכמות האלה שנכונות לטקסט, הן נכונות גם לוידאו. לדוגמה, אנחנו יכולים בוידאו לשים מוזיקה שתיתן לנו את הטון של הדברים, יכולים לתת אפקטים קוליים, יכולים לעצור תמונה, להוסיף גרפיקות וכהנה וכהנה. אז מה שאני רוצה שננסה לעשות עכשיו, ניקח פרק זמן חיובי, וננסה למצוא איפה בשיעור, איזה חלק בשיעור אנחנו יכולים להסביר אותו בעזרת אייקון. אני אשלח לכם פה בצ'אט קישור לפאדלט, תלכו לשם, ואחרי שתלכו לפאדלט, שנייה יקשר פה את הפאדלט עצמו, בסדר? זה הפאדלט, אז יהיה לכם קישור לתקייה של אייקונים, וכאן שימו לב, כל מה שצריך לעשות זה פשוט לקחת את הנושא שמעניין אתכם. אני לצורך העניין אכתוב פה נגיד attendance, ולבחור מבין הגרפיקות משהו שאולי יכול להתאים. אני רואה פה משהו ממש מעניין, אבל כל אחד יבחר לנושא שלו. את הדברים, את האייקונים שאתם בוחרים, עלו לפה לפאדלט, ואנחנו נתכנס עוד 3 דקות וננסה להבין כל אחד למה הוא התכוון. בסדר? אז אני אחזיר את השקופית של העבודה בכיתה, וניפגש עוד 3 דקות. אם למי שיש שאלה, הוא מוזמן לשאול ואני אנסה לענות.
ברק, אתה יכול לחזור בבקשה על ההסבר? כן. מה לעשות עם האייקון? עם האטם... אוקיי, אני חוזר. בוא נלך שנייה ל... לפאדלט, לוחצים פה על הפלוס, סליחה, אחרי שבחרנו באייקון, אנחנו שומרים אותו בזיכרון, לוחצים פה על הפלוס, לוחצים פה על הזה של הקישור, פה בוחרים את הקישור, שמים את, את הקישור שבחרנו, ואז ייווצר לנו פה התמונה. בסדר? סליחה, אתה מסביר על טכנולוגיה, איך להסיף קישור לפאדלט. אני חושבת שהשאלה הייתה על הפדגוגיה, למה אנחנו מסיפים כן. אייקון. אוקיי, איך השיעור שחלק ממנו אנחנו מחליפים. הבנתי, אז בוא נחשוב שעכשיו אנחנו רוצים לסמן קטע בכיתה, עכשיו נגיד להתחלק לקבוצות. אז אנחנו נלך פה, נחפש פה את המילה גרופ לדוגמה, ונראה אם יש משהו שיכול להתאים לנו. ואז בזמן שאומרים להתחלק בקבוצות, תחשבו שאנשים בבית לצורך העניין, אנשים בבית יהיה להם קיו, ואז הם ידעו, עכשיו הם מתחלקים לקבוצות. תחשבו נגיד שאנשים בבית עושים תרגול, וכרגע אף אחד בכיתה המצלמה מצלמת את המורה, מה התלמידים רואים? רואים סתם את המורה יושב, או רואים את הלוח ריק, אז הם יראו במקום משהו שאומר לה, שיגיד להם את התהליך העבודה. תחשבו שנגיד יש להם שלוש דקות לבצע מטלה, אז אפשר לשים שעון עצר של שלוש דקות וכך הלאה. רעיון הוא שבתוך השיעור יהיו כל מיני אלמנטים גרפיים שלמעשה ייצרו איזשהו שפה ומבנה לשיעור. בסדר? אז זה המטרה. אז אני מציע שנמשיך הלאה, כי חלק מהמשתמשים מדווקים שהכלים חסומים אצלם במכללות. בסדר גמור. אז כולם רואים את מה שהאנשים עשו? כולם רואים פה את הפאדלט? כן. יופי. שנייה אחת. עוד פעם. יופי. למה זה ככה ברח לי? יופי. אז בואו נסתכל קצת על התמונות, ואנשים יחשבו מה זה אומר. בואו נראה את התמונה, אוהו, יופי. בואו נראה את התמונה של המצלמה. מה לדעתכם היא מסמלת? ומי יש רעיון? אולי שסטודנטים צריכים לצלם סרטון? שהסטודנטים צריכים... מי העלה את זה? מישהו מרופין. רגע, נכון, שלום. אנחנו, הרעיון היה בעצם לצפות בסרטון. אוקיי. סרטון יפה. ינשוף, מי העלה את ינשוף? מה, סליחה, מה דעתכם אומר הינשוף? זה לא בדיוק הינשוף שרציתי, אבל התכוונתי שזה מסמל חשיבה. זה זמן שצריך רגע מחשבה, יפה. האצבע שלכת מעניין אותי. מה דעתכם האצבע שלכת אומר? למישהו יש רעיון? איריס, למה התכוונת? האמת שכוונתי לזה שאנחנו מנשירים מידע ללומדים, הייתה החשיבה שלי. יפה מאוד. מה פה הפירמידה של האנשים? הפירמידה של האנשים? למי יש רעיון? עבודה שיתופית אולי. עבודה שיתופית. מה אתה אומר, ישי? בדיוק, הרי יודע שאני הולך לתת איזשהו תרגיל בקבוצות, וזה מסמל את העבודה השיתופית. מה עוד? מישהו עוד רוצה להציג את התמונה שהוא שם? אני דרך אגב שמתי פה את הבאג' הזה.
אתם יודעים למה? זה הזמן שבו כל תלמיד צריך לשים על עצמו מין כזה סיכה כזאת, לא? יש זמן כזה בשיעור. אז כן, מדברים על זה, על החשיבות של לתת פידבק חיובי, אולי בלימודים קצת יותר נמוכים, אז שאלה איך לתת את זה. אז זה כל מיני רעיונות, אנחנו נעצור עם זה. נחזור לענייננו. אוקיי. אוקיי. הדבר השני שאנחנו מדברים זה על השוואה בין סינכרוני לאסינכרוני. כמובן שאסינכרוני זה משהו שהוא כלל. ברגע, אני מציע שתשתף רק את המצגת, כי אחרת יש הרבה ריבועים שחורים על שמסתירים חלקים מהמצגת. בדרך כלל כי עושים סטופ שייר ואז שוב שייר, זה פותר את זה. אז אני אעשה סטופ שייר, בסדר? ואני אעשה עוד פעם שייר. הנה המצגת, יותר טוב? יותר טוב, יש ריבועים, אין ריבועים? לא, עדיין יש ריבועים. זה כשאתה משתף גם את האודיו, כשעשית שיפור כדי שנשמע את הריבועים. הבנתי, אני לא עושה את הריבועים, תנטרל את האופציה הזו. אוי, ניטרלתי את האודיו, ואיך עכשיו? יותר טוב? עכשיו טוב, כן. יופי. טוב. אז כמובן שאסינכרוני זה וידאו שמוקלט, מנוגן מתי שצריך, וסינכרוני זה מה שמתקיים בזמן אמת. הסינכרוני מבוסס על ההרצאה, המלל לא ערוך, עשיתי איזה שגיאה עכשיו, אני לא יכול לחזור אחורה ולעשות לדליט, זה תלוי במה שמתרחש בכיתה, והאסינכרוני זה מבוסס על תסריט, ואפשר להקליט דברים כמה פעמים, ולבחור את התוצאה הכי טובה. הסינכרוני הוא תלוי בתנאים שבכיתה, ופה אנחנו הולכים לאולפן ומייצרים את האמצעים הכי טובים. אנחנו יכולים להוסיף אחרי זה כל מיני אלמנטים, גרפים, תמונות וכו' להמחשה. שנייה אחת, רצתי מהר מדי. והדבר המרכזי הוא שבסינכרוני, אסינכרוני, סליחה, הוא תוצר שמתבסס בעיקר על תכנון מראש, בעוד שסינכרוני זה דבר שיכול להשתנות באירועים, וזה דבר שבכלל מוביל אותנו לליבה של הנושא של החינוך, האם אנחנו, יש לנו מידע פיקס שאנחנו מעבירים אותו לתלמיד, או שמידע זה דבר דינמי שתוך כדי השיעור הוא יכול להשתנות. אז האסינכרוני נותן לנו הצעה מאוד מאוד ריג'יד, מאוד מוצקת של המידע שעובר, שהוא חד כיווני. מה אנחנו יכולים לשאול מוידאו אסינכרוני ללמידה סינכרונית? הדברים לדעתי הם ממש ברורים, אין פה יותר מדי זה. דבר ראשון, אנחנו צריכים שיהיה לנו תסריט של ההרצאה, לא מספיק להגיד מה החומר שאנחנו צריכים להעביר, מה אמצעי העזר, צריכים לדעת מה התלמיד רואה ומה התלמיד שומע בכל רגע נתון. בסדר? דבר מאוד חשוב זה הנושא של התזמון, תזמון מידע, זה קשור גם בכמות אינפורמציה שמעבירים בפרק זמן, וגם על ידי התזמון, הפסקות, השיות, או מתי אנחנו מדברים מהר, מתי לאט, יש לזה משמעות מאוד מאוד גדולה לאיך מידע ייקלט ויתמע. אני שמתי את הנושא הזה בבולד, כי לדעתי זה נושא מאוד חשוב, שווה הרצאה בפני עצמו, לנו אין את הזמן, אפרופו, לברור את מה שאנחנו צריכים לדבר עליו, אבל כיוון שזה היה כל כך חשוב לי, שמתי זה אצלי באתר, אם תחזרו לפדלט, שמתי קישור לאתר, גם בהמשך אני אשים גם פה, אותו אתר שכל אחד מאיתנו היה מחויב לקורס, אז יש שם איזשהו פרק על הנושא של התזמון. חומרי עזר, באסינכרון אנחנו יכולים לשים מה שאנחנו רוצים, לתזמן אותם, להוסיף פה איזשהו תמונה, איזשהו אנימציה,
בשיעור אנחנו צריכים לחשוב על כל זה מראש. אנחנו צריכים, כמו שראינו מקודם, לעשות שקופיות למצבים שונים בכיתה, ולייצר מה שדיברנו עליו מקודם, איזשהו שפה, אני חושב שאפילו עשיתי לזה, כן. אז בכוונה בחרתי את הדבר הזה, באינטרנט זה משהו שזה מערב פרוע, אבל ייצרו לנו שפה, אנחנו רואים אייקון, אנחנו יודעים למה הכוונה, אנחנו יכולים להתמצא, אז זה דבר ששווה לחשוב עליו גם בהקשר של שיעור, כמו שניסינו לעשות מקודם. ואנחנו, בנושא של התכנון מוקדם, אפשר אפילו לקחת את זה צד נוסף, לדוגמה אפשר לתכנן תקלה שתקרה בשיעור, ואז היא תייצר לנו משהו מעניין, אפשר אפילו לתכנן אינטראקציה עם התלמידים. מה אתה מתכוון בדיוק בזה? הנה ראיתם, אני תכננתי עם אישי, שבדיוק בהקשר הזה הוא יקפוץ ויגיד למה אתה מתכוון, זה דבר שהוא היה מאוד מקובל, מה שנקרא בשידורים חיים, שהקהל היה מתופעל, ואנשים ידעו מראש מה הם ישאלו, וכאילו דברים היו ספונטניים, והכנסת קצת תכנון לתוך הספונטניות. אז זה דברים שאנחנו יכולים להתבסס על למידה סינכרונית, לקחת ללמידה סינכרונית. האם למישהו יש רעיון נוסף של דברים שלא העליתי? למישהו יש עוד רעיונות איך אפשר? או שנמשיך הלאה? אבל נמשיך הלאה. עוד פעם, תחדד את השאלה, אם אפשר... אם למישהו יש רעיון איך אנחנו יכולים לשאול מרכיבים אסינכרונים של תכנון ולהכניס אותם לתוך השיעור שהוא כביכול אירוע שמתרחש, אירוע חי. למישהו יש רעיון? אני חושבת, לאו דווקא בעניין הפדגוגי, אבל יותר קודם כל לחשוב על העיצוב של הפריים, לחשוב על המשחק עם המצלמה תוך כדי ההרצאה, להתייחס לזה קצת ממש מדיום אחר, להתייחס למדיום הזה שמעבירים אותו ולכל המכלול שלו, אנחנו רגילים לצפות בטלוויזיה ואנחנו יודעים מה זה להיות צופים, ועכשיו אנחנו גם, אני מרגישה שצריכים לתת את הדעת על כל הפריים הזה שאנחנו מייצרים, ולא רק על השיח שלנו. זה נקודה מאוד מעניינת, מיכל, כי באמת לרוב כשאנחנו מלמדים, אפילו עכשיו שאנחנו מעבירים את היומיון הזה, אז אנחנו עובדים עם מצלמה אחת, כי זה מה שיש לנו, ולכן הזווית לא משתנה. נאמרת, אם אנחנו היינו מקליטים סרטון, אז הרבה פעמים אנחנו היינו משחקים עם שינוי של זוויות, הדבר הכי קרוב שיש לנו זה באמת המעבר בין המצלמה למצגת, שזה נותן קצת גיוון, אבל שווה לחשוב אם אפשר לשחק עם זה יותר מזה. אבל אני חושבת שאני לא יודעת אם שמתם לב, אבל בהרצאה הקודמת בועז התקרב הרבה פעמים, התרחק, הוא יצר איזשהו משחק בינו לבין המצלמה ו... הזום אין זום אאוט הזה לפעמים גם עושה איזשהו אפקט. נכון. צריך להיות מודעים אליו פשוט. כן. וזה יותר קל לעשות כשאתה עומד מאשר כשאתה יושב. נכון. אז מה שאני ניסיתי לייצר פה זה איזשהו טבלה, כמו שידוע שיש שעושים בסרטונים, עושים משהו שנקרא shooting script, שבכל דבר אומרים מה יהיה הנושא, מה יהיה התוכן, מה רואים, אולי מה שומעים אם יש דבר נוסף, אז אני יצרתי לכם איזשהו בסיס לטבלה כזאת, ובואו ניקח לנו איזה כמה דקות חיוביות, שנייה אני אשתף במקום, נחזור לפאדלט, בתוך הפאדלט יש את הקישור לתבנית שיעור, אז תלכו לשם, תעשו לזה קופי, ואם אפשר לעבור לחדרים, יש אפשרות? כן. אז בואו תעברו לקבוצות, לחדרים, תיקחו לכם... רגע, אוקיי, כמה חדרים לפתוח כאן? כמה אנשים יש? עד 5 איש בחדר לדעתי זה טוב. אוקיי.
ופשוט תנסו לשבץ פה את החמש דקות של השיעור, מה רואים, מה שומעים, תעלו את זה לפדלט, וננסה להסתכל על זה. אוקיי, אז עוד פעם, עד שמיכל פותחת את החדרים... אני אשים את הקישור לטבלה בצ'אט. שמתי קישור למסמך בצ'אט, ואני תכף עושה גם קישור וגם אם אתם נמצאים בפדלט, אז הקישור השני, בסדר? והרעיון הוא באמת שכל אחד ייקח כמה דקות לעשות איזה תכנון של נניח 5 דקות ראשונות של שיעור שבו הוא משתמש בווידאו, ואחרי זה תשתפו את זה בתוך החדרים, תיתנו ככה משוב אחד לשני, ואז תבחרו מה לשתף בפדלט ונחזור, כן? אז אנחנו נותנים לזה 10 דקות בחדרים? 10 דקות? למה לא? תתפנקו ב-10 דקות, אם לא, אפשר... אם גם... רצית אחרת, אז תגיד, כמה זה חשבת? אני חשבתי 5 דקות, לכל דקה, אני נותן, לכל דקת שיעור נותן דקת עבודה. תחשבו גם אולי אם אתם יכולים להוסיף איזה מין... 5 דקות שכל אחד יחשוב על, על התכנון שלו, ועוד 5 דקות ככה לשתף ולדון בזה, נתראה פה במיליה עוד 10 דקות. עוד 10 דקות, אם אתם יכולים שיהיה גם איזה תמונה, איזה אייקון שמספר משהו על השיעור, מה שעשיתם מקודם, אז תנסו להוסיף גם את זה בתוך הטבלה, בסדר? אז טוב, עוד 10 דקות. אז נתראה עוד 10 דקות פה. רוצים שנסתכל על טבלה אחת, רק לראות מה עשו, בואו נסתכל טבלה אחת. זה בחדר שאני השתתפתי בו, אני חושב שהדיון די מעניין. יש מישהו מהחדר שרוצה לספר על התהליך? פעם ראשונה, פעם שנייה, טוב, אז... ברק, תראה, קודם כל הטבלה כן עזרה, למרות זאת שלי היה קצת חסר שיתנו לי איזשהו נושא לשיעור, או יגידו שאני צריכה לבחור, זאת אומרת, אני בהתחלה לא הבנתי שאני צריכה לבחור את הנושא לשיעור, אני חשבתי שיהיה לי מערך שיעור שאני אצטרך לשתול בתוכו אמצעים קוליים וויזואליים, אבל ברגע שהבנו שזה חופשי, אז בדרך כלל אנחנו בונים את השיעור מאיזשהו מבוא גירוי, כן, הקנייה, תרגול, אולי הערכה מעצבת, אולי הערכה סופית, וסיכום נושא. אז זה, ניסינו ליישם את זה, וזה קצת קשה לפני ש... זה קצת היה קשה בגלל שאני לא בקיאה בנושא, זאת אומרת, אני בחרתי נושא שבכותרות, כי אם אני הייתי מלמדת והייתי בקיאה באיזשהו נושא, היה לי יותר קל, אבל טבלה עזרה. כן, אני, מה שראיתי פה שגם עוד דבר שצריך להוסיף לטבלה זה עם איזה כלי עובדים כל פעם. זה כנראה גם כן דבר שהוא מאוד חשוב. טוב, בוא נמשיך הלאה. למעשה עכשיו אנחנו מגיעים לנושא שלשמו התכנסנו. לא, סליחה, יש עוד משהו אחד באסינכרוני. עוד עניין אחד באסינכרוני, עוד תוספת קטנה. שני מרכיבים נוספים. האחד זה נושא של להוסיף רגש למידע. צחוק, סקרנות, דרמה וזה וכדומה. למה? אחד, הרבה יותר קל לצרוך לאורך זמן משהו שיש לו נגיעה רגשית מאשר מידע יבש. ודבר שני, זה מטמיע דברים הרבה יותר טובים בזיכרון. אני שוב פעם מביא את אותו מומחה שדיברנו עליו קודם. תארו לכם שיש כמה אנשים בקהל, חלקם אדישים לטראמפ, חלקם מעריצים אותו וחלקם חושבים שהוא אסון בינלאומי. ורק לראות את התמונה שלהם עושה, גורם להם להרגשה לא טובה. למי מבין האנשים יזכור הכי טוב את הקטע הזה של השיעור לדעתכם? השאלה מובנת? כאשר יש לנו איזשהו נגיעה רגשית ולמישהו אחד הוא, זה גורם לו לעונג, ולמישהו אחד זה גורם לו להרגשת רתיעה מאוד גדולה.
מי מבין האנשים יזכור יותר טוב את המידע? אתה אומר, נניח, הקטע שיראה את הקודם שהתייחס לטראמפ, ומי שיזכור את זה קודם זה מי שמעריץ את טראמפ או מי ששונא אותו? נגיד, לצורך העניין. אני חושבת שמי ששונא אותו. גם אני. גם אני. יש נטייה לזכור את הדברים הפחות טובים. נגיד, הוא סתם שומע. כן, סבתא שלי הייתה אומרת, אני לא מבינה, קראו לי גם דברים טובים בחיים, אבל דווקא את הדברים הלא טובים זוכרים. נכון? זה קשור במבנה הישרדותי שלנו, אנחנו צריכים לזכור את הדברים הלא טובים כדי בפעם הבאה לדעת להימנע מהם. אבל מצד שני, יש חשש שאתה שם מסר שהוא אפילו פוגעני למישהו, שההרגשה תעלה על מה שניסית להעביר, לצורך העניין, אם מישהו ממש ממש לא אוהב את טראמפ, ופתאום רואה אותו פה ומה שמו לי אותו מול הפנים, הוא לא ישכח מזה שבכלל שמנו אותו בשביל להראות שרגש עוזר להטמעת זיכרון. אז צריך לשחק את זה, אבל לשחק עם זה בזהירות. אז אחד זה נושא של רגש, והדבר השני, זה נושא של איך לעטוף את המידע, אני קורא פה לזה מעטפת סיפורית, תכף אני קצת ירחיב על זה, זה מגדיל מאוד את טווח הצפייה הפעיל, הזמן שבו סטודנט קולט, כי אחרי פרק זמן, הרצאה אחרי פרק זמן, זה מתחיל להיות קשה, והדבר השני, מעטפת סיפורית יוצרת סדר וארגון לפרטים, מקהילה לסטודנט לזכור דברים, אני אמרתי מעטפת סיפורית, אבל יש המון שיטות של ארגון מידע, ארגון מידע הוא דבר נורא נורא חשוב, באיך שאנחנו שומרים, איך אנחנו זוכרים מידע, איך אנחנו מארגנים אותו, וגם בהקשר הזה, באתר של הקורס, קצת פירטתי על זה, על כל מיני אסטרטגיות של עטיפה של מידע, אז גם כן נושא שהוא חשוב. והייתי רוצה לשאול שאלה, אנחנו דיברנו פה על רגש ועל סיפוריות, ויכול להיות שהתפקיד של המרצה השתנה, במקום ללמד הוא צריך לבדר, אולי הלמידה היא רק תוצר לוואי, האם למישהו יש איזה תובנה על המחשבה הזאת? מי רואה את עצמו כבדרן ולא כמורה? מי רואה את עצמו? אבל למה בדרן? למה לא נותן מוטיבציה ללמוד? מוטיבטור, יפה, מילה יותר יפה. כן, מוטיבטור. למה לא מי שנותן דגשים חשובים אחרי שתלמידים למדו את החומר? למה לא מי שגורם לתלמיד להתעמק ולהתרחב בלמידה? אני חושבת שאולי השאלה אם תפקיד המרצה הוא להיות רפורמר או רק להעביר את החומר בצורה יבשה כזאת אולי. כי אני לא יודעת אם כל המרצים הם בוחרים בלבדר. זאת אומרת, נכון, אז זה שאלה, את האמת היא שזו שאלה פרובוקטיבית, וזה גם כן ללמדך, שגם אם אתה יוצר איזושהי פרובוקציה, אז אפרופו רגש, אתה שחטת איזה רגש וגורם לדברים יותר ללמוד. ברור שהמורה יש לו כמה דברים, כמה קובעים שהוא בא בהם, והמילה מוטיבטור ומישהו ש מעודד לסקרנות, או מישהו שנותן מקנה שיטות למידה וכל מיני דברים אחרים, היא יכולה יותר להתאים לנו. ועכשיו הגענו לנושא ששמו התכנסנו, למידה בווידאו מול הרצאה בכיתה. אז הדבר המרכזי הוא שבהרצאה רגילה בכיתה הסטודנט הוא בתוך חוויית הלמידה. ובתוך החדר יש את המעטפת של האנשים שנמצאים, תחשבו שאתם נמצאים בהופעה חיה, רואים אותה בטלוויזיה, זה לא אותו דבר, דומה אבל קצת שונה.
זה שמישהו נמצא במקום אחר, הוא מחוץ לחוויית הלימוד, תחשבו שגם יש לו בתוך המקום שהוא נמצא כל מיני גירויים נוספים שמסריכים את דעתו. אז יש פה יתרונות להרצאה רגילה. יש נושא מאוד חשוב שזה הבחירה הפרספטואלית. מה זאת אומרת? זה ממש מתקשר למה שמי שדיבר לפניי אמר, נמצאים במרחב, יש כמה קולות שאנחנו שומעים, אנחנו יודעים למקד את האוזן בדבר שמעניין אותנו ולסנן את הדבר שפחות מעניין אותנו. בעין אנחנו יודעים למקד אותה בדברים שמעניינים אותנו, ואפילו תלמיד שנמצא בשורה רביעית או חמישית יכול למקד את העין ולראות דברים שכתובים על הלוח אם זה מעניין אותו. וזה גורם לנו להיות אקטיביים בזמן שאנחנו תופסים דברים, בלמידה בווידאו, כל הקולות הם מאותו רמקול, כל המראות הם מאותו מסך, אז שוב פעם, זה מפחיד. כל זה מוביל אותנו לתופעה שאנחנו קוראים לה עייפות הווידאו. זה חלק קצת מעייף, אז עשיתי לזה סרטון שיהיה לנו קצת פחות מעייף לצרוך את זה. בואו נעלה את זה. בואו ניקח לנו שתי דקות, נסתכל על זה. עייפות וידאו. עייפות וידאו היא תופעה על פי מי שלומד מהמסך נוטה להתעייף יותר ממי שלומד בכיתה. סיבות. עומס קוגנטיבי בזום. בזום מוצג לנו מספר רב של פנים. אנו מורגלים לקרוא פנים כדי לפענח את כוונת הדובר. הזום מצריך את התלמיד לקרוא מספר פנים בבת אחת ולכן יוצר עומס קוגנטיבי. עומס טכני. כשאנו נמצאים בחלל, האוזן יודעת להפריד בין קולות על פי מקורות ולהתמקד בקול הרצוי. בווידאו, כל הקולות מגיעים מאותו מקור, הרמקול. באותו אופן, העין יודעת להתמקד. אפשר להסיט, לצמצם או להרחיב מבט בהתאם למה שמעניין אותנו. בווידאו במסך המחשב אין את אפשרות הבחירה במה להתמקד. היעדר הבחירה של העין והאוזן יוצרת עומס קוגנטיבי. גירויים חיצוניים. כאשר סטודנט נכנס לכיתה, רצף המחשבות הקודמות שלו לא נכבה בבת אחת. ההרצאה צריכה להיות מספיק אטרקטיבית כדי להסיט את תשומת לב התלמיד מרצף המחשבות שלו לחומר הלימוד. המטלה הזו קשה שבעתיים כאשר הסטודנט נמצא בביתו, שבו מגוון חפצים ומכשירים שמתחרים על תשומת ליבו. פער קוגנטיבי. פער קוגנטיבי נוצר כאשר יש חוסר סינכרון בין מה שהמרצה אומר למה שהסטודנט קולט. פער שלילי נוצר כאשר הסטודנט מחמיץ חלק מדברי המרצה, בכל פעם שהתלמיד מחמיץ פיסת מידע נוספת, הפער גדל, עד שנוצר חוסר סינכרון בין מה שהתלמיד קולט ומה שהמורה אומר. פער חיובי נוצר כאשר המרצה חוזר שוב ושוב על החומר והתלמיד מרשה לעצמו לנדוד במחשבותיו, כאשר המרצה יתקדם בחומר ייווצר חוסר סינכרון. הפער הקוגנטיבי נוטה להתרחב בלימוד דרך וידאו. המדיום. וידאו, במיוחד באינטרנט, הוא מדיום דינמי. הוא מספק כמות רבה של גירויים חושיים כדי להתחרות עם מידע אינטרנטי אחר על תשומת ליבנו. ההרצאה היא פורמט איטי עם כמות קטנה של גירויים ושינויים, לכן הצפייה בהרצאה באינטרנט יכולה להיקרא כקריאה של חומר איטי ומכאן מעייף. אז כולם מודרים. את האמת שאני חשבתי לעשות פה עכשיו איזו הפסקה, אבל מה אתם אומרים? או שלהמשיך? אנחנו בעצם מתקרבים לסוף משבצת הזמן שלנו. אז נמשיך, אז בחרת בשבילי. אז אני אמשיך, כי כאן מתחיל להיות לדעתי הדברים הקצת יותר מעניינים. אז דרכי התמודדות. הדבר ראשון, דבר ש
די מדווח וידוע עליו, זה נושא של גבול 6 דקות. אחרי 6 דקות בווידאו זה מתחיל להיות קצת יותר מעייף, אז למעשה אנחנו צריכים להפסיק את השיעור אחרי 6 דקות, זה קצת קשה, אז במקום צריך לחשוב על לפרק את השיעור למפרקים. אם יש לנו שיעור של 45 דקות, למישהו יש רעיון כמה מפרקים נצטרך בשיעור שכזה? זה קצת סטופ שר, נראה אתכם. למישהו יש רעיון כמה מפרקים צריך ב-45 דקות? כמה אורך של כל מפרק אמרת? 6 דקות. 45 לחלק ל-6. 8, 9 מפרקים. 7. 7. 7. אז בעיקרון לשיעור, כדי שהוא יהיה יעיל, לא צריך יותר מ-4 מפרקים, כי הדבר המעניין והחשוב זה השלב של בין המפרקים. ומה קורה בשלב הזה? עד אפשר, כמו שניסיתי להציע מקודם ולא קיבלו את ההצעה שלי לעשות הפסקה, אפשר לעשות בדיקת קליטה שזה שאלות, אפשר לעשות פעילות אקטיבית, ומאוד דומה זה לעשות עיבוד אינפורמציה, בסדר? שזה מאוד דומה. דרך אגב, הסרט שהוא בווידאו, שהוא מעבר בווידאו, הוא סרט מוקלט, וזה הצעה שאני מציע, שאם אתם כבר מפרקים אותו למפרקים, אחרי שכבר הוא מוקלט, חלקו אותו למפרקים, ואז אפשר, הוא יכול להפוך להיות לאינטראקטיבי, והתלמיד לא חייב לעבור בין הדברים בסדר כרונולוגי, שזה דבר שגורם לו, שהסקרנות שלו תניע את השיעור ולא מה שהמורה הכתיב. דיברנו על כל הדברים האלה, סיפוריות, נגיעות רגשיות, שפה ויזואלית, זה כבר דיברנו. דיברנו על תזמון. יש את הסרטון שראיתם שדיבר על זה שעומס קוגניטיבי יכול ליצור עייפות. לדעתי, להערכתי האישית, ופה שוב פעם, רק מה שאני חושב, הסיבה המרכזית לעייפות היא לא עודף מידע, אלא מחסור במידע. כי כמו שאמרתי בסוף, במדיום האינטרנטי אנחנו רגילים לצרוך הרבה מידע, ואנחנו יכולים לצרוך הרבה מידע לאורך זמן, אבל כשהמידע הוא איתי, זה יותר קשה לנו, ובלימוד הרגיל, אנחנו, חזרתיות זה דרך שינון, וחזרתיות זה דרך מאוד מקובלת, אם משתמשים בזה צריך להשתמש בחזרתיות מאוד יצירתית, כי זה דבר שמאוד עוזר לעייפות. נדבר קצת על פתרונות טכניים, לא יודע כמה להיכנס אליהם, אנחנו קצת, אני אגיד רק על הנושא של הווידאו, דבר ראשון שאנחנו משתמשים בפלטפורמת לימוד וידאו, אני רואה שכבר לא נגיע לחלק הזה, בפלטפורמות האלה יש לנו שני תזרימי מידע. מה זאת אומרת? שאנחנו רואים את מה שיש בלוח, בדרך כלל הלוח החכם, ולידו מה שיש במצלמה, שזה המרצה שמדבר, והסטודנט יכול לבחור איזה זרם מידע לצפות, או לצפות בשניהם, וזה נותן פתרון לנושא של הבחירה הפרספטואלית. לחברת סטרימיטאפ, יש אחד החברות של הפלטפורמת מולטימדיה, יש פתרון ביניים, שהוא גם מעניין למי שאין לו לוח חכם, וזה שאתה יכול תוך כדי לעשות זום דיגיטלי, להחליט את האזור שאתה צופה תוך כדי צפייה, ואז למשתמש יש את היכולת בעצם להחליט במה הוא צופה מתוך הכיתה. לא נדבר על הסאונד, מפאת קוצר זמן, בואו נדבר קצת על היתרונות בווידאו. הדבר המרכזי זה הקלטה, אנחנו מדברים על... ברק, מכיוון שאנחנו... ברגנו? אנחנו אמורים תוך 10 דקות לסיים, אז אולי זה, אז אולי נעשה פה, נעצור פה, נשאיר את העניין של לימוד חי לפעם הבאה, וניתן לאנשים קצת זמן לשאול ולהגיב, להתייחס, סך הכל נתת לנו פה עושר די גדול של תוכן,
וגם קצת התנסות מעשית מעניינת, אז אולי באמת את העשר דקות האחרונות ננצל ככה לשיחה ולסיכום. למה לא? יופי, אז תודה רבה לך. מה היה לי עוד חשוב להגיד, אבל לא משנה. אם יש משהו, אם יש עוד איזה משהו שחשוב לך להגיד, אני לא אמנע את זה ממך. בוא נראה. אני מסתכל. וואי, יש לי עוד כמה דברים של דעתי הם חשובים, אבל לא משנה. נרד מהם. אז הנה, אתה יודע מה, אתה יכול גם להקליט עוד סרטון קצר של השלמות ונעלה אותו לדף של האירוע, ואז זה עוד דוגמה של שימוש בווידאו, של מה שלא הספקנו ומה שרוצים עוד להוסיף, או שאלות שעלו בשיעור ולא הספקנו לפתח אותם, אז תמיד אפשר להקליט סרטון ולשלוח אחרי זה. אז שוב, המון המון תודה.